את רוב חייו הבוגרים בילה הרב עובדיה יוסף בחדר העבודה שלו. קרוב ל-30 אלף ספרים מקיפים אותו, והוא עצמו יושב שפוף על שולחן הכתיבה, כותב בעת את הספר ה-54 פרי עטו, הלכות שבת. פעם פתחנו חלק בית סימן, לכן פסק בעל העיתור. מדי פעם הרב מתעייף ונרדם על מושבו. המזכיר, כמו כל בני הבית, ממתין שיתעורר, ואז ממשיכה המלאכה. עמוד ועוד עמוד. לפחות פעם ביום יורד הרב עובדיה מחדר העבודה שלו אל בית הכנסת הפרטי שנמצא קומה מתחת. שם מחכים לו מעריציו עם מצלמות ביד, מוכנים לתעד את מי שהם רואים כגדול הדור. חדר צדדי ליד בית הכנסת מקבל הרב אנשים. אמא שבאה לקבל ברכה עבור התינוק שלה. חתן שבא ביום חתונתו. חיים טובים. עולים חדשים שעלו לארץ מתוניס. שוב טוב בארץ ישראל. כל מי שנכנס זוכה לברכה ולסתירה. יש איש בן 90 שממש מתענג על המגע האנושי עם מעריציו. בחודשים האחרונים נפתחה בפנינו דלת לעולמו האינטימי של האיש שמעטים מכירים באמת. דיברנו עם המקורבים לו ביותר בניסיון ללמוד מיהו האיש הזה. אנשים שלא אוהבים או לא רגילים לשתף פעולה עם התקשורת הכניסו אותנו אל תוך עולמו ואל תוך ביתו. השאלה טובה, השאלה טובה, איי, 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 איי. סיפרו לנו על הרב עובדיה כאב ל-11 ילדים. כששלחו אותי להביא את ההורים, אז תמיד אמא שלי הייתה הולכת, אבא שלי אפילו לא יודע מזה. על עובדיה יוסף כבעל, אמא הייתה די מסכנה בזה שהיא לבד גידלה אותם. אוי, מסכנה. היא אומרת לי שהרב היה יושב ולומד בחדר, עוד באותו חדר, וכשהיו באים רבנים, היא הייתה יושבת מתחת לאותו שולחן שהרב והם לומדים, הייתה יושבת מתחת לשולחן ומניקה את הילדים. לא היה לה איפה להניק את הילדים. על הרב עובדיה כאח. עובדיה כעס עליי מאוד. בזה זה חתונה, אתם הולכים עושים פעולות. היה אוהב את האתיק. על הרב עובדיה כמנהיג מפלגה בצמתים החשובים בתולדות המדינה. בלי להסס, בא אליי למשרד, בלי להודיע לי, למשרד הפנים, כן? נכנס, אני רואה את הרב עובדיה יוסף מולי, הקים אותי ממש, ודחף אותי בכוח, אתה עכשיו נוסע לתל אביב וחותם, ואל תשאל שאלות ואל תהיר, ככה אני גוזר עליך. וזה מה שעשיתי. על הרב עובדיה, כמו שרבים מאמינים, שהוא גדול פוסקי ההלכה בדורנו. ענק מבחינה תורנית, מבחינת ההגות התורנית שלו. לא היה מצב, גם אם הוא לא היה נכנס לפוליטיקה, שלא היה מדובר, שלא היית עושה עליו סרט גם. גם אם הוא לא היה בפוליטיקה, היית עכשיו בספר לא עושה עליו סרט. על יחסיו המורכבים עם אשכנזים. אתה יודע מה, פעם הבא התבטא והוא אמר שהאשכנזים יודעים יותר טוב מהספרדים להעריך מה זה תלמיד חכם. וגם על הרב עובדיה כדמות שנויה במחלוקת. אנחנו רואים שכל מי שמעז להרים את הראש ולחלוק על הרב עובדיה, דואגים לקצץ לו את הכנפיים. הוא הודיע שיעשו, כשאני אמרתי, הוא יעשו גשם גדול. הערב ננסה לפצח את דמותו האמיתית. להתחיל את צילומי הסרט הזה בסדרות רוטשילד בתל אביב. לכאורה, המקום הכי רחוק מעולמו של הרב עובדיה יוסף. למעשה, הרחוב בו הוא גר ופעל במשך שנים כשהיה רב ראשי של תל אביב. היה ברור לנו שהעוברים והשבים כאן רואים באיש הזה איום על תפיסת עולמם החילונית. אבל מה באמת הם יודעים עליו? האם הם יודעים למשל שהוא זכה בפרס ישראל על כתביו? האם הרב עובדיה יוסף זכה בפרס ישראל או בחידון תנ"ך העולמי? חידון תנ"ך העולמי. חידון התנ"ך? חידון התנ"ך.
לא זכה בכלום. כשאנחנו אומרים לעוברים ושווים שהוא זכה בפרס ישראל, יש להם הסבר מיידי. הכוח הפוליטי, אפשר להגיד את זה ככה, כן? כן. ברור. כמובן. הוא כמובן זכה בפרס כ-13 שנה לפני הקמתה של ש"ס. אבל לחלק מהציבור נוח יותר לחשוב שאם הוא כבר זכה, זה בגלל ההשפעה הפוליטית שלו. כמו שתשמעו עוד מעט, בעולם הרבני הדתי מתייחסים אל הרב עובדיה יוסף כאל רב ליברלי, בית הלל מובהק, שבפסיקותיו המקלות בא לקראת האדם הפשוט. פעם הוא אפילו הסכים לתת תעודת כשרות למלון שהגיש בשר עם חלב. הרב עובדיה נתן תעודת כשרות למקום שמגיש בשר עם חלב? לא. אין מצב בעולם. לא, לא נכון. היית אומר שהרב עובדיה הוא רב מחמיר או רב מקל? רב מחמיר. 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 הוא הבבואה של המן הרשע, אמרנו. אפשר להסכים או לא עם דעותיו, לאהוב אותו או לשנוא אותו, הכל לגיטימי, כל עוד יודעים על מה מדברים. נראה שהציבור קצת שבוי בקונספציות. בור. שונאים אותו, אבל לא תמיד זוכרים למה. אז מי הוא הרב עובדיה? מאיפה בא ואיך הגיע לאן שהגיע? ברחוב החרדי, כדי להיות גדול בתורה הבאה לגיטימציה, עדיף שתהיה בנשק. כלומר, בנם של קדושים. עדיף שאבא ואפילו סבא שלך יהיו רבנים גדולים. עובדיה יוסף הוא בנו של חנווני, ילד עני ממשפחה פשוטה מאוד שבכוח אישיותו פרץ קדימה. הוא נולד לפני 90 שנה בבגדד להורים שהכירו אחד את השני כל ימי חייהם. היו, היו בני דודים, אבא שלי ואמא שלי היו בני דודים. כשעובדיה, הבן הבכור במשפחה, היה רק בן 4, עלתה משפחתו ארצה והתיישבה בירושלים. היה כאן 3 שנים, אפשר להגיד, היה בלי עבודה. בסופו של דבר פתח האב מכולת. חנות זו תחכב בסיפור היחיד שסיפר עובדיה לילדיו על ילדותו. סיפור שעם השנים תהפך לממדים של אגדת קדושים. הייתה לו חנות מכולת, אז כשאבא שלי היה ילד, הוא היה מבקש ממנו שיהיה בחנות במקומו. לפי האגדה, שקשה לקבוע אם הייתה או לא הייתה במציאות, עובדיה הצעיר סנה כל רגע בחנות אביו. הוא רצה לשבת וללמוד תורה. ראשי הישיבה בה למד אחרי העבודה התחננו בפני אביו של עובדיה שהוא יוותר עליו. עתידו בתורה, הם אמרו, לא בחנוונות. ראש ישיבת פרט יוסף אמר לאבא שלי, אני אבוא לעזור לך קודם שעתיים, תן לילד ללמוד. אמרו לו, יש פה עילוי, יש פה פוטנציאל לעילוי בתורה, תן לו, עזוב אותו מספור את הקמח ואת הסוכר. האב סירב. ואז, לפי המיתוס המשפחתי, הגיע הפתרון ממקום לא צפוי. הקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו, שלח גנבים לחנות והיו גונבים, והוא לא היה יודע להסתדר עם זה. הם היו גונבים כל מיני סיגריות ודברים עיקרים. רבי היה צועק עליו, מעליב אותו, היה אומר, למה אתה לא פותח את העיניים, למה איפה, אם אין קופה, אז איפה הדברים האלה שנעלמו? ואז אבא שלו אמר לו, אתה לא בשביל המכולת, לך ללמוד. אני חושב שהגנבים האלה לא גנבים רגילים, אלה היו מלאכים. מעניין שזה הדבר היחיד שיודעים על ילדותו של עובדיה. אולי זה בגלל העוני? אולי בגלל הניכור שחש מתלמידים אחרים שלא כל כך העריכו את למדנותו? אבל עובדיה מעולם לא שיתף את ילדיו בחוויות ילדות. חוץ מהסיפור היחיד שכולם מכירים, הוא לא דיבר על ילדותו, הוא רק אמר כמה חשוב היה לו לשבת ללמוד תורה וכמה הוא נהנה מזה. בגיל 17 כותב בהקדמה לספרו הראשון, אני יודע שנועדתי לגדולות, יהיו שיאמרו שאני יהיר אבל לא אכפת לי, ואז הוא פותח במניפסט ברור למה הוא בעד להקל בהלכה ולא להחמיר. לא יודע מה אתה עשית בגיל 17, אני שיחקתי סתם גם עם החברים שלי. פה מדובר באדם שבגיל 9 כותב פנקס הלכתי ראשון, בגיל 9. אתה רואה שהוא רצה להיות גדול. שהבן אדם מגיל 0 אמר, אני אהיה גדול אדום. אתה שומע אותו כשהוא נועם לחבר'ה האלה בישיבות. הוא אומר להם, נפוליאון היה מעמיד את כולם בשיעורה. ואומר, חייל שלא רוצה להיות גנרל, שילך מפה. גם אני אומר לכם, מי שלא רוצה להיות גדול הדור, שילך מפה. עכשיו אתה יודע שזה בא מתוך החוויה שלו האישית, שהוא אמר, אני רוצה להיות גדול הדור. מגיל 0 שואף בנו העני של החנווני להיות גדול הדור.
במבט לאחור, כשהאימור שלו הצליח כל כך, אפשר לראות בזה גדולה. באותם ימים היה בכך שיגעון, אולי אפילו אנוכיות. כי הנער הזה היה צריך לעזור להורים, לפרנס את עצמו, להקים משפחה, אישה, ילדים. איך נראים חייו של תלמיד חכם בימים שאין קצבאות ואין תמיכות ממשלתיות, וצריך לתמרן בין הורות, בין למדנות? במילים אחרות, איזה מין אבא ואיש משפחה צומח להיות עובדיה יוסף? היו לו קשיי פרנסה לא קלים. אמא אמרה, איך אפשר להסתדר בשני חדרים קטנים, כשהשירותים, האמבטיה, המטבח, הכל מחוץ לדירה. כשהיה בן 24, מתחתן עובדיה הצעיר עם נערה בת 17, מרגלית שמה. הימים, ימי המנדט הבריטי. הייתה לו חתונה, הוא אמר לי, איפה היום אני רואה איך שמתחתנים? החתונה שלי הייתה משהו אחר לגמרי. היה באותו יום עוצר. היה עוצר. בשעה 5, החתונה של חכם עובדיה הייתה בשעה 4, ב-4 וחצי היו צריכים להתפזר, כי ב-5, אפילו פחות כמה דקות, היו תופסים אותם ברחוב למכלאה. 67 שנים שומר הרב עובדיה את ההזמנה לחתונה, הנה היא לפניכם. הורי החתן יעקב עובדיה ורעייתו, והורי הכלה הרב אברהם פטל ורעייתו, מתכבדים להזמין את כבודו ובני ביתו להשתתף בשמחת הכלולות של בניהם, החתן עובדיה עם בחירת ליבו מרגלית. החתונה הייתה צנועה ומהירה, לא היה זמן לחגיגות. בשעתו לא הבינו מדוע מאחרים כמה מאחיו של עובדיה לאירוע כל כך חשוב. אבא לא אוהב לדבר, לספר את הסיפורים האלה, אבל האחים שלו כולם היו ביצל, גם אחיות שלו. עובדיה היה היחיד במשפחה שלא היה חבר בארגון האצל. דווקא ביום החתונה הורה נעים לאחיו הצעיר אליהו להטיל שני רימונים לעבר מסעית עמוסה בחיילים בריטים. זה בליל החופה של חכם עובדיה. הנה. הוא זרק את זה לתוך המסעית, כנראה הנהג נהרג. המסעית גלגלה בלעור, אחרי 20 מטר התהפכה המכונית, והיו בה עשרות. כולם נהרגו, היה דם על הכביש, נהיה צבע אדום כל הכביש. וכך התערבבה השמחה המשפחתית עם ההיסטוריה של המדינה. חכם עובדיה כעס עליי מאוד. בליל החתונה אתם הולכים עושים פעולות. היה אוהב את האצל, אבל זה עצבן אותו. השנים חולפות ולעובדיה ולמרגלית נולדים 11 ילדים. חלוקת העבודה ביניהם ברורה. הוא לומד והיא מטפלת בכל השאר. הוא היה אבא רע. במובן הזה שהדבק במשפחה הייתה רעייתו מרגלית. אוי, מסכנה. אמא הייתה הרבה לבד. מזל שאנחנו הילדים מילינו את עולמה. הדמות שחרותה בזיכרון שלי זה אבא שיושב סביב שולחן, מלא ספרים, ולומד וכותב. הוא כמעט ולא היה בבית. בשביל הילדים הוא היה בבית ולמד תורה. הוא היה יוצא בבוקר, וגם אם הוא היה מגיע לצהריים ואוכל, אז הוא לא היה מדבר. 2 בלילה, 3 בלילה, אבא יושב ולומד. האהבה הראשונה של אבא זה ספרים. האהבה השנייה זה הילדים. באיזשהו מקום בגיל ה-20, הרב עובדיה נטש את משפחתו, ועבר להיות מנהיג האומה המזרחית ספרדית. כך שבמובן הזה, המשפחה הביולוגית הייתה, היא הייתה שם. והוא היה נמצא בבית, אבל הוא לא באמת היה שם. כששומעים את ילדיו, מתקבל הרושם שהרב עובדיה היה אב נפקד. כמו שניצן חן אומר, פשוט אבא רע. אבל ילדיו לא רואים את זה ככה. החוויה שלהם אחרת. מצד אחד, בבעיות, האמא טיפלה. אבל אבא חם, אבא מלאך טוב, תמיד הוא היה. אהבה שאנחנו קיבלנו ממנו, כל ה-11 ילדים שלו, לא ראיתי שהורים משקיעים כל כך הרבה בילדים מבחינת האהבה. ילדים זה שמחה? אצל אבא שלי ב-100% זה נכון. הוא היה אבא טוב, הוא היה בעל טוב גם. היא הייתה מאוד דומיננטית, אבל לא בעניינים הרוחניים שלו, אלא בענייני הבית, נתן לה כבוד גדול מאוד. לפני 17 שנים הלכה הרבנית מרגלית לעולמה. בניגוד למקובל ברחוב החרדי, הרב עובדיה אפילו לא שקל להינשא בשנית.
אז עובדיה יוסף היה אבא אוהב אבל נפקד, אדם שאין לו זמן פנוי לילדיו, כי בעצם אין לו זמן פנוי בכלל, וכל רגע בחייו מוקדש לבניית שמו כגדול פוסקי הדור. זו הייתה מטרתו מילדות, ושום דבר לא יעמוד בדרכו. הוא כתב 54 ספרים עמוסים בפסיקות וחידושי הלכה. להשוואה, באנציקלופדיה העברית יש רק 34 כרכים. הוא מתעמק בספרות התורנית, בקי בכל פרט, כל חידוש. אליעזר שמואלי, מי שהיה מנכ״ל משרד החינוך, מספר שבא אליו פעם בשליחות פוליטית, אבל בטרם התחיל לדבר, עצר אותו הרב. הוא אומר לי, אני רוצה שאדוני ייקח ספר כלשהו, ויגיד לי את שם הספר, ואת הדף, ואת העמוד. ואני אמר לו מה כתוב בספר. שמואלי בוחר באחד מאלפי הספרים שבספרייה, פותח אותו בעמוד אקראי, ואומר לרב את שם הספר ואת העמוד. אני מוכרח להגיד, זה לא נשמע אמין, אבל שכה יהיה לי טוב, האיש ידע בדיוק לצטט מילה במילה מה שהיה כתוב במקום. הזיכרון הצילומי של הרב עובדיה יוסף הדהים את חסידיו. יריביו לא מיירו להשתכנע. מה שבכל זאת הרשים אותם הייתה דווקא הפסיקה הנועזת שלו. הנה עובדה שאין עליה שום ויכוח. עובדיה יוסף הוא הפוסק ההלכתי הנועז ביותר בדורנו. כבר עשרות שנים שהפסיקות שלו מצילות אלפי אנשים מנידוי ומאומללות. אחת הפעמים הראשונות בהם עשתה החברה בישראל שימוש בנועזות שלו הייתה בפרויקט אנושי מרגש של התרת עגונות. השנה היא 1973, הימים הם אלו שאחרי מלחמת יום כיפור, המדינה עדיין מלקקת פצעים. במלחמה נפלו מאות חיילים נשואים שהשאירו מאחוריהם אלמנות. מבחינת היהדות, אותן נשים הן עגונות. הן לא יכולות להתחתן שוב, כיוון שצריך הוכחות חד משמעיות שהבעלים שלהם נפלו. היה קטסטרופה פה במדינת ישראל, והיו למעלה מ-1,000 בהתחלה בימים, עגונות, חיילים מילואים, ולא היה אף אחד עם כתפיים שמוכן לקחת את זה על עצמו. מסתובבים מאות משפחות, מאות נשים שהן עגונות בגלל שהן יודעות שהחיילים שלהם, בני זוגם, כבר לא קיימים. זה תחום שכולם בוחרים ממנו. מי מוכן לקחת על עצמו, להתיר אשת איש, לא אשת איש, ומה אתה יודע, פתאום יבוא לך, הוא יתגלש, פתאום הוא שבוי במצרים. הרמטכ"ל ושר הביטחון פונים לרב אחרי רב כדי שיקחו על עצמם את המשימה הלאומית. אך כולם מסרבים. הרב הצבאי הראשי מסרב, הרב הראשי האשכנזי מסרב, רק אדם אחד הסכים לקחת על עצמו את האחריות. הרב עובדיה עושה מפעל חיים של יחיד. שבועות שלמים לבד הסתגר, הוא לקח על עצמו עד שהוא יתיר את אחרון העגונה. היו חודשים שלא ראינו חיוך על הפנים שלו. היה יושב עם אנשי השלישות, והיו מתארים לו על כל אחד איך הוא נהרג, מה מצאו. הוא היה יושב ובוכה. עם דמעות, הוא היה כותב את הפסק הלכה לגבי כל אחד, להתיר, והוא התיר את כולם. אני הייתי נותן לו על זה מפעל חיים. זה ממש מפעל הצלה של גודל, גודל של אדם שאומר, אני אחראי לשלום אותם עגונות. בנו זוכר, מקרה אחד בו סיים הרב בחצות הלילה פסק הלכה שמתיר עגונה ומרשה לה להקים משפחה חדשה. פסק הדין אמור היה להינתן למוחרת בבוקר בבית הדין, אבל הרב עובדיה לא מסוגל ללכת לישון. הוא חושש ממה שעובר על אותה עגונה באותו לילה שלפני ההכרעה. היא יושבת ובוכה, היא לא ישנה כל הלילה, היא במתח נורא. למה לא להודיע לה כבר דבר לא מקובל? דיינו כמו שופט, שהשופט מתקשר לילה לפני גזר הדין ומודיע לאדם מה גזר דינו, הוא לקח את הטלפון, היה שם המספר הטלפון שלה, הוא התקשר אליה, ואמר לה, אני רוצה שתהיה רגועה, מחר בבוקר אנחנו הולכים להתיר אותך. האישה פרצה בבכי, ביקלה להודות לו, והוא בכה ביחד איתה. במשך כל השנים, לצד תפקידיו הציבוריים, לא הפסיק הרב עובדיה יוסף לפסוק פסקי הלכה. עוד אחד מפסקיו החשובים הוא אישור יהדותם של העולים מאתיופיה. הוא זה שקבע כי האתיופים הם יהודים, ועל סמך כך הפעילו עליהם את חוק השבות והעלו אותם ארצה. אין הרבה כאלה בדור האחרון. כלומר, פוסק הלכה יצירתי שיש לו מוטו מאוד מאוד ברור של כוח דהיתרא עדיף, שזה מושג תלמודי ש... הולך אחורה מהמאה ה-16, דרך הרב יוסף קארו, שאומר,
עדיף להקל ולא להחמיר. מה שאנחנו מכירים היום, בית הלל, בית שמאי, הוא בית הלל קלאסי. תמיד מרן הרב עובדיה יוסף אומר, בשביל להגיד אסור, לא צריכים ללמוד, תגיד אסור, הכל בסדר. צריך לחפור ולמצוא את הדרך, איך להקל על אנשים. זה לא קשור בכלל לפוליטיקה, זה בתור רב שיש לו כוח כתפיים של כוח דהטרה, ומכל העולם, עוד לפני הפוליטיקה, מכל העולם שלחו אליו כל מיני להתיר ממזרים ועגונות, אחד ויחיד. מפה לאוזן עוברת השמועה בעולם היהודי שבירושלים חי רב, פוסק הלכות נועז שמוכן לבדוק כל דבר ומקבל החלטות מהפכניות. הוא מתיר למכור קינוח חלבי אחרי ארוחה בשרית כדי לשמור על פרנסה של בעל מסעדה בעידן של תחרות קשה. המזמין עדיין עובר עבירה, הוא קובע, אבל לבעל המסעדה מותר למכור ואין לשלול ממנו את הכשרות. הוא מתיר לילדות ללכת במכנסיים במקום בחצאית קצרה. הוא מצרף את הקראים וכאמור גם את האתיופים ליהדות. הוא מכיר בגיורי צה"ל, הוא פוסק עוד ועוד אלפי הלכות נועזות. גם אם יש בקהילה האשכנזית לצורך העניין, מי שלעיתים חולק עליו, אין אחד שלא יסכים עם זה שהרב עובדיה יוסף זה משהו שהוא אפילו היסטורי. הידע העצום של הרב עובדיה, הזיכרון הפנומנלי יחד עם הפסיקה הנועזת, מובילים אותו למעמד הבכיר ביותר לא זכה רב מזרחי בארץ, אבל את מנהיגות העולם הדתי הוא לא מצליח לכבוש. בעולם החרדי, כדי להיות פוסק כדור, צריך להיות אשכנזי. ואת זה אפילו האמביציה של הרב עובדיה לא יכולה להשיג. יעברו עוד הרבה שנים עד שהרב יבין שאם את מוצאו הוא לא יכול לשנות, הוא חייב לשנות מן היסוד את החברה בארץ. אז איך באמת הופך הרב עובדיה יוסף בן החנווני העני שכל מה שרצה זה ללמוד תורה ולכתוב ספרים למהפכן חברתי כל כך גדול? כשאני הייתי תמיד קטן, הייתי כותב. כמובן, לא הייתי כותב דברים ברבו של העולם, אבל הייתי כותב. היו כאלה שמשחקים עליי. מה זה, זה, מה היו שענו זה? סופם, הם הלכו לחבר שום ספר. ואני ברוך שחברתי 40 ספר כבר. צריך להגיד את האמת. הרב עובדיה מעולם לא חיפש לעשות מהפכה חברתית. זה לא באמת עניין אותו. הוא לא דמיין בחלומו האזוי ביותר שהמפתחות של הקואליציה של שבעה ראשי ממשלות יהיו בכיס שלו. אז איך זה באמת קרה? להיסטוריה מתברר יש דרכים מוזרות לפעולה, והשנה בה היא בשנה את פניה היא 1983. בשנה הזו הרב עובדיה יוסף, שמכהן כרב ראשי לישראל והגיע לתפקיד אליו שאף כל חייו, מודח מהרבנות בתרגיל פוליטי. זו הייתה שנה, אני חושב, אולי שנה הכי קשה אולי לנו, לבני הבית של הרב עובדיה יוסף ולרב. צריך לזכור שכשהוא התמנה להיות רב ראשי לישראל, החוק אז אמר, כן? שזה מינוי לכל החיים. רצו להתנקם בו, כל אחד משיקוליו הוא, עשו שם סעיף שאי אפשר להתמודד יותר. הרב עובדיה בעצם נזרק פוליטית מהרבנות הראשית. השבר הגדול שגרם לרב עובדיה יוסף להקים מפלגה פוליטית, והוא לא היה מקים מפלגה פוליטית בלי השבר הזה, אני שם את ראשי בעניין הזה, הדחתו מהראשון לציון. והוא היה במיטב כוחו, בשיא כוחו, מבחינה הלכתית, מבחינה בוער כולו, כן? וחסמו אותו פשוט. כל מי שדיברנו איתו מדבר על אותה שנה, על אותו אירוע, כעל רגע מכונן. אירוע משפיל שממנו יצא הרב לדרך חדשה שמשנה את חייו ואת פני הפוליטיקה הישראלית. פתאום היית בית. אני חייב לומר את זה, בית שהיה, בוא נגיד, בית מרכזי ביהדות הספרדית ובעולם הרבני. עלו כל הזמן לרגל, היה בית בודד. כמעט אף אחד כבר לא הגיע. טלפונים דממו, אין עלייה לרגל. לא נשארנו שום דבר. ממש, לבד בבית, לבד. ופתאום הרגיש שבר כלי. הפסיקו להזמין אותו לשיעורים הרבה, להרצאות, לכל הדברים הללו, חוץ מהשיעורים הקבועים שלו. זה היה משבר נוראי, אני לא רוצה להיכנס לפרטים אישיים, מה שעבר שם עם הרבנית, זה היה נורא. הייתי יושב איתו ימים ולילות לבד, ממש ימים ולילות, לחזק, להיות שם, כמעט והייתי בודד. האיש שרואה את עצמו
ידעו מילדות כמנהיג דתי ראשון במעלה יושב בבית לבדו ושוקע בדיכאון. ואז, כשהוא במקום הנמוך ביותר בחייו, נזרק לו חבל הצלה. חבורה של עסקנים חרדים ספרדים, שהקימו סיעות ספרדיות במספר רשויות מקומיות, מבקשת ממנו לקחת את הרעיון שלהם לשלב הבא. להקים מפלגה ארצית שמטרתה לשפר את מעמד הציבור הספרדי בישראל. הם מבינים שהם חייבים מעליהם סמכות תורנית בחירה. וכך הם הוגים את הרעיון להקים מעליהם מועצה של חכמים, רבנים חכמים, שתאמר להם, תנחה את דרכם, תאמר להם מה לעשות, ועליהם הם מושבים כנשיא את הרב עובדיה יוסף. הבנייה, בשנים הראשונות, אני מצטט לך אחד מבחירי ש"ס, הבנייה הייתה, הוא אמר לי, הלכנו לבנות הרב עובדיה כמו קוקה קולה, להבדיל. כלומר, אין דבר כזה שלא יהיה בלי התמונה של הגלימה, ובלי המצנפת, ובלי הדגל, אני תראה את הרב עובדיה, הוא מאוד אסתטי, הוא מאוד, יש לו קלאס. הרב עובדיה מסכים לעמוד בראש התנועה החדשה, אבל יש מכשול אחד. שמו הרב שח, הרב האשכנזי המשמעותי ביותר, שהוא מעין פטרון של החרדים הספרדים, המצביעים הפוטנציאליים של ש"ס. למרות גדולתו של עובדיה והפופולריות שלו, הוא לא ייכנס להרפתקה הזו בלי ברכת הדרך של הרב שח. זה האבסורד הגדול לא. של ש"ס, אתה לא מתראה את האבסורד. התנועה שקמה כמחאה נגד הדיכוי האשכנזי לא הייתה קמה אלמלא האשכנזי הגדול מכולם. הרב שח אומר להם, תקומו, תאירו את עצמכם וקחו עצמאות. והוא זה שלוקח אותם, הרב שח. הרב עובדיה היה יכול להקים את ש"ס בלי ברכתו של הרב שח? תראה, הרב עובדיה יוסף הוא אדם גדול, אבל לא היו לו הכנפיים שהיו לרב שח בשעת מעשה. במילים אחרות, לא. הרב שח אומנם מושך בחוטים מאחורי הקלעים, אבל על הבמה ועל השלטים הכוכב הוא הרב עובדיה. הוא אמור להביא את ההמונים, ובמקרה של כישלון, האשם ייפול עליו. היוקרה והמוניטין שלו מונחים על הכף. בוא נגיד לך, תומה, דבר שאני הייתי נוכח בו, אני לא אוהב לספר סיפורים בשם אחרים. בליל הבחירות הראשונות, 84, בבית פה בג'בוטינסקי, אחרי כל העבודה, היה לנו מתח נוראי, לא ידענו לנהל מערכת בחירות, היה לנו כסף, אני שיבטתי את הבית שלי כדי לקחת הלוואה בשוק האפור בשביל לעשות מערכת הבחירות. בלי ידיעת אשתי, כן? לא ידענו מה הולך להיות בכלל. מי חלם? פחדנו שעם כל הביזיונות האלה שלא נעבור את אחוז החסימה. לא רצינו להיות אף אחד. פחדנו מבושות. אז היינו בבית של הרב, הרב עובדיה יוסף, הבן שלו דוד ואני. והוא ישב ולמד. כששמענו את חיים יבין, הוא אומר ש"ס ארבע, כן? אנחנו, אני, שבוע לא היה לי גרון, צעקתי צעקה כזו, כל הפולקן יצא לי החוצה, כל המתח. ובאנו לרב בשמחה, הבן שלו דוד, אבא, הוא לא שמע בכלל את הצעקה. קיבלנו ארבע מנדטים. מסתכל על הרב ככה, הרב אומר לו, יופי, חזר ללמוד. בכל זאת, נו, בוא קצת תהיה בן אדם, עבדנו כל כך קשה לבחירות הללו, כן? קיבלנו ארבע מנדטים, תשמח קצת, תחייך, תרקוד איתנו טיפה, תשתה לחיים. זה לא, חבל, גמרנו לעבוד. עכשיו בוא נתחיל ללמוד, מה יש לך עכשיו לעשות? ש"ס היא הפתעת אותן בחירות, ומאז כוחה עולה ועולה, וזאת למרות שכאמור בשנים הראשונות המנהיג האמיתי לא היה הרב עובדיה. נראה שקרב האמתנים בין הפטרון האשכנזי והמנהיג הספרדי היה בלתי נמנע, והוא אכן קורה בשנת 1992 כשרבין מנצח בבחירות. הרב עובדיה יוסף רוצה להצטרף לממשלת השמאל, והרב שח נגד. הרב שח מתנגד בתוקף לממשלה שהוא קורא לממשלה שמאלנית. אז הרב שח קרא לממשלת רבין ממשלת השמד. והרב עובדיה יוסף בנחישות טוטלית מוחלטת. פתאום הרב עובדיה יוסף תפס הנהגה עד הסוף בעניין. והוא דוחף ולוחץ שש"ס תיכנס, לוחץ על אריה דרעי. אני ברגע האחרון שהיה צריך לחתום על הקמת הממשלה עם רבין, ורבין חיכה לי בתל אביב, כל התקשורת שם, והייתי צריך לבוא לטקס החתימה. ואני משום מה התמהמהתי בירושלים, גלוי, לא רציתי ללכת לחתום. בשביל אריה דרעי, הרב שח והרב עובדיה הם כמו אבא ואימא. איך אפשר בכלל לבחור ביניהם?
זה אומר תצטרף לממשלה, וזה אומר אל תעז. ואז זה קורה. הרב עובדיה יוסף, בלי להסס, בא אליי למשרד, בלי להודיע לי, למשרד הפנים, כן? נכנס, אני רואה את הרב עובדיה יוסף מולי, הקים אותי ממש, ודחף אותי בכוח, אתה עכשיו נוסע לתל אביב וחותם, ואל תשאל שאלות ואל תהיר, ככה אני גוזר עליך. וזה מה שעשיתי. הוא לקח את הנהגה באופן טוטלי מוחלט של הספרדים. זה קרה אי פעם, חוץ מהפעם ההיא, שהרב עובדיה יוסף מגיע אליך במשרד, בלי עזרה מוקדמת? לא. ומה חושב הרב שח על המהלך? איך הוא מגיב לעובדה שמנהיג הספרדים העז להמרות את פיו? הרב שח מודיע שהספרדים עדיין לא בשלים להנהגה. כלומר, הם עדיין לא התבגרו מספיק, לא מסוגלים להנהיג את עצמם, לא את המדינה, את עצמם. אבל ש"ס מוכיחה אחרת. כמעט מיד הופכים אלו שלא בשלים להנהיג את עצמם לאנשים שאומרים עליהם שהם שולטים במדינה עם היד על השלטר של הכסף. באותם שנים ברור שש"ס מתחילה לייצר מנגנונים אלטרנטיביים למנגנוני המדינה. האוכלוסייה הזו לא היה להם כמעט שום זכויות. הדבר היחידי שהם יכלו ללכת לפני הפריץ, זה הדבר היחידי שהם יכלו. גם זה ספק כי היום מקבלים. אני זוכר את זה עוד בילדות שלי. ש"ס עובדת כמו מדינת, מיני מדינת רווחה. היא עושה את מה שמדינת הרווחה לא עושה. היא מאפשרת חינוך, היא מאפשרת אוכל, היא מאפשרת גמחים, היא מאפשרת עזרה. הרבה זכויות. הרבה זכויות שניתנו למגזרים אחרים, התחילו פתאום לבוא גם לכיוון שלנו. הייתי לאחרונה בטבריה, אתה מסתכל ואתה לא מאמין, זה טבריה, הכל ש"ס, הכל ספרדים, בני תורה, תלמידים של הרב עובדיה, זאת אומרת, ילדים אפשר להגיד של הרב עובדיה, אתה לא רואה שם אף אשכנזי לרפואה, יש שם, אני בדק, יש שם מניין אחד אשכנזי, מניין אחד בטבריה, טבריה, העיר אשכנזית הראשונה בארץ, מניין אחד, והמניין הזה אין מניין של אשכנזים, רובו ספרדי ורק ארבעה אשכנזים. אתה מבין מה קרה לטבריה? הכל בזכות הרב עובדיה יוסף. ולעיני הציבור החילוני מתרחשת תופעה מוזרה. הרב עובדיה יוסף, מי שהיה רב ראשי וחתן פרס ישראל, הופך לנושא דגל המחאה החברתית. במקום בו נכשלו צ'רלי ביטון והפנתרים השחורים, הוא מצליח. זה לא מקרה שההתארגנות הפוליטית המזרחית החזקה ביותר היא התארגנות שנתפסת שהיא דתית. לדעת פרופסור שנהב, עד לעובדיה יוסף, כל מי שניסה לייצג את הציבור המזרחי, תקף את בעיית הגזענות והכיפוח מהצד החילוני-חברתי, ולכן נועד לכישלון. לדעתו, רק אדם בעל שיעור קומה דתי יכול להניג את המזרחים, כולל את החילוניים שבהם. ההבחנה שאנחנו מכירים בין דת ומזרחי וחילוניות אינה תופסת. כשסבתא שלי הגיעה לארץ ושאלו אותה, האם את דתייה או חילוניה, הסתכלה על בן זוגה, הסבא שלי, והתפוצצה מצחוק. היא לא הכירה את ההבחנה הזאת. מה זאת אומרת? הם יושבים בקידוש, אחרי בית הכנסת של עולי בבל בפתח תקווה, ויוצאים למרפסת לעשן, באישור מוחלט של סבתא שלי וסבא שלי. זאת אומרת, זה לא היה שום ביצור. וגם היו נוסעים לפעמים עם אוטו לבית כנסת, כמו שהיהודים האמריקאים עושים. לא היה בזה שום חילול קודש. אצל המזרחיים, ההבחנה הברורה בין חילונים ודתיים לא הייתה תקפה אף פעם. ולכן כאשר קם הרב עובדיה יוסף ויוצר חיבור בין מזרחיות, דת ואג'נדה חברתית, היה לכך כוח עצום. היום אנחנו הרוב. אנחנו הרוב בתוך המגזר החרדי מבחינת הכוח, מבחינת ההשפעה. היום הציבור האשכנזי, כשצריך משהו, פונה אלינו. ורק לחשוב שפעם זה היה הפוך, שאנחנו ביקשנו והתחננו שמישהו יסתכל עלינו, שיסברו אותנו, שידברו איתנו בכלל. תראו את הברק בעיניים של השר אטיאס כשהוא מדבר על היפוך מרכזי הכוח. עכשיו תסתכלו על העיניים של פרופסור יהודה שנהב, מזרחי, לא דתי, איש אוניברסיטה. ותראו שם את אותו ברק כשהוא מדבר על מהפכת עובדיה. מה שש"ס עושה, היא חושפת את מדיניות הרווחה הסקטוריאלית. כשהאשכנזים מקימים בית ספר לטבע, או בית ספר לאומנויות, זה לא עכשיו סקטוריאלי.
נחשב ישראלי, זה נחשב התקדם, נחשב זה. זאת אומרת, באותה מידה סקטוריאלי. עכשיו, פה נכנס את הגזענות. אם רוצים להבין את עומק המהפכה של ש"ס, הוא טמון בדמיון הזה בין העיניים הנוצצות של הפרופסור שנהב לבין אלו של השר החרדי אטיאס. אני לא אוהב להשתמש במילה גזענות. אני הייתי אומר, פטרונות, זה מילה יותר נכונה. התנשאות אפילו במידה מסוימת. זה לא רק תחושה שאתה יכול להיות מותם. אתה מודע לזה שאתה שוחה בצילם. הרב עובדיה יוסף, שמלכתחילה בכלל לא התכוון לעמוד בראש תנועה של מחאה חברתית, בדיעבד עמס אותה על כתפיו עם גאווה ותחושה של שליחות. כשהציבור החילוני קורא בעיתון שש"ס הקימה מוסד חינוך חדש, פעמים רבות האינסטינקט הוא לנחור בבוז, לצעוק עוד סחיטה פוליטית מכוערת. לא מבינים שמדובר בלב ליבה של המהפכה הגדולה שהנהיג עובדיה יוסף. מוסדות ש"ס הם סמל האמנסיפציה של הספרדי החרדי מהפטרונים האשכנזים. כל אלו שגדלו וחונכו במוסדות הליטאיים המתנשאים, מחנכים כעת דור חדש של ספרדים גאים ללא רגשי נחיתות. זה המשפט שהוא אומר לפני מספר שנים בטקס פתיחת רישום תלמידים למעיין החינוך התורני. והוא אומר כך, אנחנו ניקח ילדים, נעשה מהם רבנים ודיינים, לא יאמרו פרנקים לא טובים, לא מוכשרים, נראה להם לאשכנזים.